הולכים לנכסים תפיר. כמו שאמרתי, זה הרבה תושייה של כוח לוחמים ומפקד צוות שלמעשה מטהר את המבנה הזה מאויב, מחליט להזיז פה את מה שיש פה, אחרת הוא יכול פשוט לפתוח את החדר בשפה שלנו ולראות שאין פה כלום ולהמשיך הלאה ולא לדווח כלום, כי הוא לא מצא שום דבר. מחליט להתעכב פה במרחב הזה, מחליטים להזיז, ולמעשה מוצאים את החתיכת פח הזאת. מה זה, אינסטינקט? זה למידה. הלוחמים, יש להם ניסיון מבצעי בלתי רגיל. הם ראו הרבה דברים, חוו הרבה דברים, זה הרבה התושייה שלהם. והשכל וההיגיון הבא שלהם של אוקיי, יש פה פח בין בלטות, כנראה שיש פה פיר, מדווחים על פיר, אנחנו מסמנים אותו, שולטים מבצעי במרחב, אחרי זה מביאים את, כמו שאמרתי, את הכוחות של יעלון, שעושים פה עבודה בלתי רגילה, מקצועית מאוד, שאני חייב להגיד, עם הרבה, אני אגיד גם תושייה, אבל הרבה חקירה למגע. הלוחמים ויחידות יעלון כבר 8 חודשים עובדים בתוואי התת-קרקעי, לא פשוט, בתנאים מאוד מאוד מאתגרים, ופה מפקד הכוח, א', לא מוותר, מבחינתו ממשיך, חופר, משיג את כל הממצאים